זה הצמר שאני אשתמש בו לפרויקט של העליונית בתפר האוהבים. למרות ההמלצה בצמר להשתמש במסרגה 3 או 4, אני משתמשת במסרגה 5. אני מתחילה בלהעלות את החוט על המסרגה. אני שמה את החוט הקצר לפני החוט הארוך, אוחזת את שני החוטים בהצטלבות, ומכניסה שתי אצבעות כדי לתפוס את החוט הארוך ולמשוך אותו דרך הלולאה שנוצרה. נוצרה לי לולאה ראשונית להעלות אותה על המסרגה. את העליונית הזו אני סורגת במסרגה מספר 5. אתם יכולים לסרוג בכל גודל, אין לזה משמעות. אני מתחילה בתפר הראשון, שהוא תפר חצי עמוד מתמשך. אני מלפפת חוט על הלולאה וסורגת עין שרשרת אחת ועין שרשרת שנייה. אני נכנסת עם המסרגה לתוך הלולאה הראשונה שסרגתי ומושכת חוט. יש לי שתי לולאות על המסרגה. עכשיו אני אסיים חצי עמוד מתמשך. מלפפת חוט, עוברת תחת לולאה אחת, מלפפת חוט, סוגרת שתי לולאות על המסרגה. זה תפר חצי עמוד מתמשך ראשון. עכשיו אני אמשיך לתפר האוהבים. אני מושכת לולאה בערך 2 סנטימטר, מניחה את האגודל שלי כסמן לגודל של הלולאה של תפר האוהבים שאני אצור. מעל האגודל אני סורגת עין שרשרת. אל תסרגו לוחץ מדי, תשאירו רופף. עכשיו אני אסרוג את התפר חצי עמוד מתמשך השני כדי לסגור את תפר האוהבים. תפר האוהבים זה הלולאה שנוצרה מסביב לאגודל. אני מכניסה את המסרגה מתחת לחוט הבודד מצד שמאל, מושכת לולאה, יש לי שתי לולאות על המסרגה, אני מסיימת תפר של חצי עמוד מתמשך, עוברת תחת לולאה אחת, עוברת שוב תחת שתי לולאות. כך נראה תפר האוהבים עם תפר חצי עמוד מתמשך לפני ואחרי. לא משנה מה האורך של השרשרת הראשונה שתגיעו אליה, תדאגו שהמספר של תפר האוהבים יצא איזוגי. אורך השורה הראשונה נקבע לפי האורך ממרפק למרפק, כפי שמצוין בתמונה. אם סרגתם את עליונית הכוורת, אתם יכולים לראות שלמעשה זו בדיוק אותה המדידה ממרפק למרפק. אז אני ממשיכה לסרוג את תפר האוהבים הבא. אני מעלה חוט לולאה בערך 2 סנטימטר, קולעת את האגודל שלי בווי שנוצר משני החוטים. אני סורגת עין שרשרת וסוגרת את תפר האוהבים עם חצי עמוד מתמשך. ממשיכה לתפר האוהבים הבא. ואני אחזור על רצף הפעולות הזה עד שאני אגיע לאורך שאני מדדתי. אני מדדתי אצלי מטר ממרפק למרפק. תמשיכו לסרוג את השורה הראשונה, וכשתגיעו לאורך הרצוי ניפגש ואני אראה לכם איך לסרוג את השורה השנייה. אחרי שסיימתם את האורך הרצוי שלכם, תסרגו עוד 5 פעמים תפר אוהבים. התוספת של החמש למעשה משמשת כתפר קצה. אז אני סורגת עוד 5 תפרים, זה היה הראשון. עכשיו אני אסרוג את תפר אוהבים השני. אני למעשה סופרת את התפר אוהבים ולא את התפר של העמוד וחצי המתמשך כדי לא להתבלבל. אני סורגת תפר אוהבים שלישי.
חמישי, ועכשיו אני יכולה לעלות לשורה השנייה. אני סופרת ארבעה תפרים של תפר האוהבים, וסורגת חצי עמוד מתמשך לחצי עמוד מתמשך מהשורה הראשונה. זה תפר ראשון, שני, שלישי ורביעי, וזה התפר העמוד מתמשך שנמצא בין התפר אוהבים הרביעי והחמישי. לתוכו, מתחת לשתי הקשתות של הראש, אני סורגת חצי עמוד מתמשך. נכנסת מתחת לשתי חוטים ומושכת חוט, עוברת תחת לולאה אחת, סוגרת שתי לולאות. נוצר לי מין ריבוע כזה. מה שאני אעשה עכשיו, אני אדלג מעל שני תפרים. כדי לדלג מעליהם אני צריכה לסרוג את האורך שלהם. אז אני סורגת פעמיים את תפר האוהבים עם חצי עמוד מתמשך ביניהם. זה היה הראשון. זה תפר האוהבים השני. ועכשיו אני יכולה לדלג מעל שני תפרים מהשורה הראשונה ולסרוג חצי עמוד מתמשך לתוך החצי עמוד מתמשך מהשורה הראשונה. נכנסתי מתחת לשתי חוטים, משכתי לולאה, עברתי דרך לולאה אחת וסגרתי שתי לולאות. וזה מה שצריך לעשות לאורך כל השורה השנייה, לסרוג פעמיים את תפר האוהבים ולסרוג חצי עמוד מתמשך לחצי עמוד מתמשך מהשורה הראשונה. נראה את זה שוב. אני סורגת פעמיים את תפר האוהבים עם תפר חצי עמוד מתמשך ביניהם. מדלגת מעל שני תפרים מהשורה הראשונה וסורגת לתוך הראש של התפר חצי עמוד מתמשך מהשורה הראשונה. אם תפר חצי עמוד מתמשך לא נוח לכם או אתם לא אוהבים את המראה שלו, אתם יכולים לסרוג חצי עמוד או עמוד וחצי או עמוד, מה שנראה לכם יפה ואסתטי. אם אתם רוצים לראות איך לסרוג את התפרים האלה, תיכנסו לאתר קרושה סקול, יש שם אינדקס של תפרים, כל מיני סוגי תפרים שאולי אתם לא מכירים, ותלמדו איך לסרוג אותם. אז תסיימו את השורה השנייה, ואני אראה לכם איך להמשיך, וגם אני אסביר לכם לאיזה אורך להמשיך לסרוג את השורות. הגעתי לסוף השורה, סרגתי לתוך חצי עמוד מהשורה הראשונה, ועכשיו כדי לסרוג את השורה השלישית, אני סורגת שני תפרים של תפר האוהבים. זה היה הראשון. השני. עכשיו אני אסובב את העבודה. וכדי שיצא לי משולש בקצה, אני אחבר את החצי עמוד מתמשך שעל המסרגה אל החצי עמוד שנמצא לא תפוס בשום מקום. אני למעשה מדלגת מעל תפר אוהבים אחד בפינה, בהתחלה של השורה. אני סורגת לתוכו חצי עמוד מתמשך, שוב פעמיים את תפר האוהבים, את תפר חצי עמוד מתמשך ואת תפר אוהבים שני. ועכשיו אם אני אדלג מעל שני תפרים אני שוב אגיע למקום שבו חצי עמוד מתמשך לא מוחזק בשום מקום, ותמשיכו לדלג מעל שני תפרים של תפר אוהבים עד סוף השורה.
הגעתי לסוף השורה, אני סורגת לתוך התפר החופשי, תפר נוסף של חצי עמוד מתמשך, ולמעשה אני כבר בפינה, אני יכולה לא לסרוג לתפר הקיצוני, אני מושכת חוט, סורגת שני תפרים של תפר האוהבים, מסובבת את העבודה וממשיכה לשורה הבאה בדיוק באותו העיקרון. אני אחפש את התפר שמשוחרר מהאחיזה, שאני נמצא ממש במרכז המעוין, ואני אסרוג לתוכו. שוב, קפיצה של שני תפרים של תפר האוהבים, ואני אחפש את הראש המשוחרר הבא של תפר חצי עמוד מתמשך מהשורה הקודמת, לסרוג לתוכו. וכך צריך לסרוג לאורך כל השורות עד שמגיעים לאורך הרצוי. עכשיו, האורך למעשה אתם קובעים אותו, את מספר השורות. אתם יכולים להחליט שהעליונית מגיעה עד מתחת לקו החזה, או עד מתחת לפופיק, או עד המותן. באמת, לפי העדפה אישית, אין פה חוקים. וכשתגיעו לאורך הרצוי, אני אראה לכם איך לסרוג את פתח הצוואר ברצף, ומשם להמשיך לחלק האחורי של העליונית. עכשיו אתם סורגים חלק אחד ממנו, חלק קדמי או אחורי. אחרי שתסרגו את הפתח, תוכלו לעבור ברצף לסריגה של החלק השני. אז תסרגו את האורך שמתאים לכם, וניפגש בהמשך. הרמתי גבוה לולאה ושחררתי את המסרגה כדי לבדוק את האזור של פתח הצוואר. סרגתי 20 שורות מהתפר וקיבלתי אורך שמגיע לי בערך עד קו המותן. עכשיו אני לוקחת את שתי הקצוות של המלבן, אוחזת אותם ביד ימין, ועם יד שמאל מוצאת את המרכז לצד השני. מצאתי את החצי של אורך המלבן. עכשיו אני מקפלת שוב לשתיים, ושוב עם יד שמאל תופסת את המרכז. באזור הזה אני אשים סמן של צמר כדי לדעת איכן מתחיל הפתח של הצוואר מצד אחד ומסתיים בצד שני. אז אני פותחת את שתי הנקודות שקיבלתי בהם סימון, שזה יהיה הפתח של הצוואר, וזה הגודל של הפתח שיצא לי. עכשיו, אם אתם רוצים להקטין את הפתח, אתם יכולים פשוט לקפוץ לתפר שאחריו ולהגדיל אותו, לקפוץ לתפר אחד החוצה. אז אני רוצה להקטין אותו, זה המקום שבו אני אשים סמן של צמר כדי לדעת שאני באזור הזה לא סורגת בשביל להשאיר פתח. אז עכשיו אני אחבר סמן ראשון, אני מכניסה את המסרגה היכן שסימנתי ומכניסה סמן ראשון ואותו אני יכולה לעזוב, מכניסה מסרגה לנקודה השנייה ומכניסה סמן שני. ועכשיו אני יודעת היכן להשאיר פתח. תעשו בדיקה נוספת לראות שמשני הצדדים יש לכם את אותו האורך. שלא תצא כתף אחת קצרה, כתף אחת ארוכה, כי זה הזמן לתקן. אופה. יצא לי אותו אורך. ממשיכים.
אני ממשיכה כרגיל, סורגת שני תפרים של תפר אוהבים, מחפשת את החצי עמוד המתמשך הבא לסרוג אליו, זה שאינו מוחזק בשום מקום. אני ממשיכה לסרוג בצורה הזו עד שאני מגיעה לסמן של פתח הצוואר. הגעתי לאזור של פתח הצוואר, לסימון של הצמר. אתם יכולים להחליט אם לסרוג את התפר האחרון אחרי או לפני, אני עוצרת לפני. עכשיו אני סופרת כמה תפרים מתפר אוהבים יש לי עד הסמן הבא, וזה יהיה מספר התפרים שאני אסרוג עכשיו ברצף. אז יש לי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ואני אמשיך אחד אחרי, כי עצרתי אחד לפני. 12 תפרים של תפר אוהבים אני צריכה לסרוק ברצף ואז לחבר. אז יש לי פה 2, 3, 4, 12. עכשיו אני מחפשת את הסמן השני ואני אחבר את הלולאה שיש לי על המסרגה לחצי עמוד מתמשך שנמצא אחרי התפר. ועכשיו אפשר להמשיך לסרוג כרגיל עד לסוף הכתף השמאלית. אני סורגת שני תפרים של תפר האוהבים ומדלגת שני תפרים, סורגת לתפר המשוחרר הבא. סרגתי עד הקצה ונשאר לי כאן מצד שמאל תפר בודד להיכנס אליו, אני מוותרת עליו. אני ישר עולה לשורה הבאה. סרגתי תפר אחד, וזה השני. יכול להיות שעם מספר השורות שאתם התחלתם, יצא לכם לסרוג למקום הנכון ולא יישאר לכם רזרבה, אבל גם ככה לא רואים את זה. סובבתי, ועכשיו אני ממשיכה בדיוק את אותו תהליך. אני סרגתי עד עכשיו 20 שורות לחלק הראשון של העליונית, ולכן לחלק השני אני אסרוג גם 20 שורות. ואני אסיים ואני אראה לכם איך לחבר את הצדדים של העליונית כדי להשאיר מקום לכניסה של הידיים. כשאתם מגיעים מאזור הכתף לחלק המשוחרר, לשרשרת תפר האוהבים המשוחררת שיצרה את הפתח לצוואר, תמשיכו לדלג כל הזמן מעל שני תפרים, אפילו שכל התפרים משוחררים. אני סורגת שני תפרים של תפר האוהבים, 1 ו-2, ו על השרשרת אני גם אדלג מעל שני תפרים. 1, 2. ואני אסרוג לתוך הראש של החצי עמוד מתמשך הבא. כך שאפילו שהשרשרת הזו מנותקת מהעבודה, ממשיכים לסרוג בדיוק באותה הדרך, באותם הקפיצות, כרגיל.
סיימתי את החלק השני של העליונית וכבר סגרתי את הצד, צד אחד של העליונית. אני אראה לכם איך לסגור את הצד ואיך להשאיר פתח לכניסה, ליציאה של של היד מהכתף. אני מחזיקה את העליונית מפתח צוואר אחד בקו ישר לכתף. אני מחפשת את החלק התחתון של העליונית ואני מקפלת מהאזור של היציאה של היד לחלק התחתון של העליונית לשתיים. אני מוצאת את האמצע ואני מסמנת את האמצע שכאן למעשה אני אפסיק לסגור את העליונית כדי שישאר לי מקום לפתח של היד. אז אני אקח סמן אני אכניס סמן בנקודה שבה אני ארצה להפסיק לחבר את צידי העליונית. תפסתי את שתי החלקים ביחד והעברתי סמן של צמר בצורה כזו. ועכשיו אני יודעת מאיפה עד איפה לסרוג את הסגירה. אני מחברת שוב חוט חדש למסרגה, לוקחת קצה וקצה את שני החלקים יחד ומחברת בעין שטוחה את שני התפרים. אני נכנסת מתחת לשני חוטים של החלק הראשון של העליונית ומתחת לשני חוטים של החלק השני, קדמי ואחורי. מלפפת חוט על המסרגה ועברתי. עכשיו אני מותחת קצת להדק את הקשר ועוד עין שרשרת אחת. עכשיו מה שאני רוצה לעשות לאורך הסגירה זה למעשה כל פעם למשוך לולאה בגודל של תפר אוהבים ולחבר שני תפרים של תפר חצי עמוד מתמשך ביחד בעין שטוחה. אז איך אני עושה את זה? אני מרימה גבוה לולאה, מחזיקה את הלולאה שהרמתי עם האצבע ומחפשת את שני התפרים, חצי עמוד מתמשך מחלק אחד, חצי עמוד מתמשך מחלק שני, ולולאה מורמת, ופשוט מחברת את שתי הנקודות בעין שטוחה בצורה כזו וסורגת עוד עין שרשרת. ממשיכה לזוג הבא, אני מושכת לולאה, מחזיקה אותה עם האצבע, מחפשת קשר חצי עמוד מתמשך בצד אחד, עוד תפר של חצי עמוד מתמשך בצד שני, מעבירה חוט דרכם ודרך הלולאה שהחזקתי עם האצבע על המסרגה ועוד עין שרשרת לחיזוק. ואני עוברת הלאה. וככה סוגרים למעשה את הצדדים של העליונית. הגעתי לקצה, אפשר לשחרר את האחיזה של הסמן ולסרוג עוד עין שרשרת לחיזוק, עין שטוחה לחיזוק ואז עין שרשרת. תשאירו חוט באורך שנשאר לכם לצד העליונית ותחתכו את הקצה
תמשכו החוצה, חיזוק. עכשיו צריך להסתיר את החוט הזה לאורך הסריגה של הסגירה בצד. כך נראה את הסגירה בצד. לא עבה מדי. פחות או יותר באותו סגנון של תפר האוהבים. והיא לא מפריעה לזרימה של הדוגמה. עכשיו אני אקח מחט רקמה ואני אסתיר את החוט הזה לאורך החיבור. אני משחילה. כבר יצרתי כאן קשר טוב של עין שטוחה. אני נכנסת כאן בין התפרים פעם אחת ויורדת עד למטה ונכנסת כאן בתפר הבא של חצי עמוד מתמשך ושל עין שטוחה שחוברו ביחד ואני יוצרת קשר ראשון. עוברת למקום הבא שבו יצרתי תפר בין חיבור של שני תפרים של חצי עמוד מתמשך. מושכת פחות או יותר את הגובה. נכנסת עם המחט, הכל רופף, הכל בעדינות. ובאותו מקום חוזרת שוב. בשביל ליצור קשר. ונכנסת בלולאה לפני שאני מושכת עד הסוף. חיזוק, ממשיכה להצטלבות הבאה של התפרים. וככה למעשה אני מסתירה את החוט בצורה הכי אלגנטית שאני יכולה, בלי שיהיה לי במקום אחד יותר מדי קשר גדול כזה.